אוקיי. תראה, לי יש פילוסופיה שהיא הולכת איתי לכל מקום, וזה אותה הפילוסופיה. אסטרטגיה אני משנה בהתאם לסגל שיש לי, למשאבים שיש לי, לכוח האנושי שיש לי, לסביבה שיש לי. הפילוסופיה שלי היא מאוד מאוד ברורה. וזה הולך מהיום ראשון אל תוך האוזניים של השחקנים שלי, ורץ איתנו עד הסוף. Play hard, play together, play to win, and have fun. זה המעטפת, זה לא המעטפת, אלה היסודות של מה שאנחנו עושים. הבנתם את זה? זה לחזור על זה ברוסית או ב... אוקיי. אתה יודע להגיד את זה ברוסית? אני יודע, אני לא רוצה לשבור את האוזניים של אנשים פה. אוקיי, עכשיו, מבחינת אסטרטגיה, אני צריך לראות איזה סוג של שחקנים שיש לי. עכשיו, בעבר, ברוב המקרים, אני בחרתי בשחקנים. אז אני יכולתי לבחור בכישורים שהייתי צריך, ובטיב של שחקן שהייתי צריך, וגם בתפקיד של שחקן שהייתי צריך, אם זה בנץ' פלייר, אם זה ליד פלייר, אם זה מנהיגים. השנה למשל אני מוצא את עצמי פתאום במצב קצת שונה, שלא את כל השחקנים אני בחרתי. אז אני אצטרך לעשות את מה, למה? אל תשאל אותי למה. השאלה הכי מסתקרנת. שיש בעלים שלמעשה משקיעים את כספם ומובילים מערכת והם מחליטים שהם רוצים לעשות שינוי תפיסתי בדרכי ניהול של המערכת, זכותם. לי בחירה להסכים לזה, ללכת עם זה או לקום ולשחק מתקות. זה, אתה יודע, זה שאלה שאני הייתי צריך לקחת. עכשיו, עם המשאבים שיש לי, אני תמיד מתאים את השיטת משחק שאני אשתמש בו. עכשיו, בהרבה מקרים יכולתי להשתמש בדברים דומים, או באופן חלקי או בכלל, אבל בהרבה מקרים הייתי צריך לשנות לגמרי. אגב, היו שנים, כמו לפני שנתיים עם מכבי תל אביב, שהגענו לגמר של... איך קוראים לזה? היום אני יותר מדי מקומות, אני כבר... פאנל פור והגענו לגמר. ליגה אירופאית, תודה. באמצע העונה, הכלי אולי הכי חשוב בתוך המסגרת, בתוך המערכת, נפל. פרקינס. נפצע. היינו קבוצת הגנתית מדהימה. מה לעשות? הוא היה 50% מזה. בגלל השיטה שהשתמשנו מבחינת... שיטות ללחץ וכאלה דברים. פתאום השחקן נופל, הכלי איננו, המנוע לא רץ באופן חלק. היינו צריכים באמצע הדרך לשנות לגמרי את התפיסה שלנו, שזה לא דבר קל. זה לא דבר קל בביזנס גם. אתה יודע שפתאום אתה, איפה שתרוויח 80% מהרווח שלך, איננו. אתה צריך לשנות ולמצוא דרך אחרת לעשות את זה. אז אנחנו הפכנו להיות קבוצה הגנתית לקבוצה התקפית. עשינו את זה, עם פארגו. לקחנו שחקן שהוא היה באמת כישרוני במשהו אחר לגמרי. נתנו, שמנו את הקבוצה בידיים שלו, לא לחלוטין כמובן, ושנינו את התפיסה באמצע הדרך וזה השתלם לנו, פרצנו עד הסוף. אבל דיברנו ודיברת גם על החשיבות של להיות עם היד לדופק ולעשות שינויים תוך כדי גם אסטרטגיים. וכדי לעשות את זה צריך להיות בסיס טוב עם היכולת להבחן ולהבין איך להשתמש במשאבים שיש לך.